מה קורה חברים, אנחנו כאן בסרטון של קלאש רויאל. טוב, זה הפרק היום יהיה קצר. טוב, כמו שאתם רואים, עליתי לארנה 9. הייתי 2697, הרגע ירדתי. טוב, וגם אם אתם תראו איזה גליץ' היה לי, נכון? בצ'אלנג' של האל, אתם יודעים מה קרה? עשיתי 3 איקסים והייתי באפס. פתאום אני פותח את התיבה, יוצא לי אלקטרו וויזארד, היה לי רק קלף אחד, בום, אלקטרו וויזארד. אם אתם לא מאמינים, הנה אני מראה לכם את האלקטרו שיצא לי. שמתי את שני הלג'נדרי כמו שאתם ראיתם בסרטונים הקודמים שלי על שני הלג'נדרי הישנים האלה. המיינר טוב, אגב, שניהם טובים. אני מעדיף כל כך את האלקטרו. עליתי בזמן האחרון בגביעים איתו. טוב, הסרטון הזה היה בשביל שתראו שיש לי אלקטרו, ונסביר לכם איך קיבלתי בעצם את האלקטרו. טוב, אני צריך אוג ריידר, אומגה מיניון, מה כדאי? לא, אומגה מיניון, לא אוג ריידר. זה יעזור לי מאוד. טוב, בואו נראה. טוב, מקווה שנהנתם, תנו לייק, סאב וירשמו לערוץ בבקשה. טוב, תודה לכם, ביי.